תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בחלק י' ג' עמודים א', ת' ל' א', א', ת' ל' ב'. אנחנו נמצאים בעמוד א', ת' ל' א', בטור א', וזה שכתוב בעוד קוף נון ז'. אנחנו לומדים את תיקון השתים עשר. אנחנו נמשיך אותו ונראה בסוף לסכם אותו. אומר ודע, זה שכותב ודע הוא תמירות הדחלה. זה לא ידע בכלול אלא ולא לטעתה, והוא סתים בסתימה דסתימין דלא את ידע. פירוש. כי אין לחשוב האור הגדול הזה הנמשך מגלגלתה לפומה לא לאלא, תודה, לא לאלא שפירושו חוכמה, ולא לטאטא שפירושו חסדים. כי אינו חוכמה, שהגלגלת אינה מקבלת חוכמה. למה? כי גלגלת, ראש דגלגלת, הוא אזוק באיזקא דחיא, ולא מקבל חוכמה, אלא הוא חסדים מחוסים. אז חוכמה הבנו למה לא. זה לא לאלא, אבל למה לא לטאטא? ואם זה אינו חסדים, שהרי הענף שלה, שהוא מוח עדי אווירה, מקבל על ידה חוכמה ונודע. יש חוק ברוחני, שכל מה שקנה הענף, שייך בהכרח לשורש שלו. כי הרי אם הוא קיבל את ה... אם הענף קיבל מהשורש, אין נותן מה שאין בו. אז אם מוח עדי אווירה הוא ענף מגלגלת, אז ודאי שגלגלת יש לו חוכמה. ונתן לו מהחוכמה שלו. אומנם, היא עצמה, הגלגלת, יש לו חוכמה כדי להעביר לתחתון, אבל היא עצמה לא מקבלת. איך אפשר להעביר, להבין את זה? איך היא יכולה לתת אם היא לא מקבלת? למדנו שיש מה שנקרא דרך מעבר. כמו מישהו לוקח קופסה סגורה והעביר אותה לשני, בלי שהוא עשה עליה זיווג. אם הייתה לי ידיעה, ואיבדתי אותה בתוכי והעברתי אותה לאחר, אז אני ניזונתי מאותה ידיעה. אבל אם העברתי את הידיעה כמו שהיא לאחר, בלי שאני איבדתי אותה, ובלי שאני באתי איתה במגע, כמו היה לי ספר ונתתי אותו לחברי, ולא קראתי בספר הזה, רק העברתי את הספר, זה נקרא דרך מעבר. זה רק משל לדרך מעבר. לכן אומר לנו, זה מה שקרה בגלגלת. יש לו חוכמה, אבל הוא לא משתמש בה. אלא כדי להעביר לתחתון. אמנם היא עצמה, אומר, גלגלת, אינה מקבלת חוכמה. והוא תמיד, בבחינת חסדים מחוסים, הפרצוף הזה, הראש הזה, גלגלת. והוא סתים וסתימה דסתימה דלא את ידע. דיינו, כמבואה. שור הגלגלת, הוא סתום בסתימה דסתימין. מצד החוכמה שבה, שאם היה נעשה זיווג על חוכמה בפרצוף הגלגלת, אז היה צריך להיות זיווג גלגל דה חוכמה. וזה היה גורם לשבירה, כמו שהיה בעולם הניקודים, שאסור היה לקבל אור על גלגל דה חוכמה. זה שנעשה תיקון, דאגבת ראשי יערין מבחינת מ' דצל, שיוד בגלגלתה לא יוצאת מהאוויר. הוא נשאר מ' עזוק. ולכן הוא אומר, הוא סתים בסתימה דסתימין, זה לא התיידע. דיינו כמבואר. שאור הגלגלתה הוא סתים בסתימה דסתימין, כי היוד לא נפיק לעולם מהאוויר שלה. והכן לא התיידע. שאינה לגמרי מבחינת זיווג, כדי לקבל חוכמה. לא יודע למה הוא לא מוסיף פה, כמו שלמדנו. בחלק ג' צריך לומר, אלא רק בדרך מעבר. וזה שכותב שם, דהו דלא איתקן, ולא אהבה בי תיקונו. כמו שנדבר לאל, כי כל מעלתה של הגלגלתה הוא להיותה, בבחינת אגבת ירחין למעלה מיסוד.
שפירושו שאינו מתמעט על ידי הצמצום שבמסך של היסוד. למדנו חוק שכל דין פועל ממקום ממצאו ולמטה, ולא ממקום ממצאו ולמעלה. הגבת ראשי ירחין למעלה מהיסוד, מעלה אותם למעלה מהשפעת היסוד. אז ההתמעטות שיש כתוצאה מהמסך שנמצא ביסוד, לא משפיע עליהם. ולכן אינה מקבלת גם הגדלות של הזיווג לנסה על המסך הזה. וזה שכותב, דרו דלא איתה כאן. כלומר, שלא נתקל במסך דקטנות של היסוד. ועל כן, לא אבא בית, תיקונה. הגלגלת לא מתקן על ידי חוכמה, על ידי מסך על היסוד, על ידי זיווג על היסוד. כי על כן, איננה מקבלת גם הגדלות שנתקן אחר כך בו בית הזיווג שלו בגדלות. הוא לא קיבל את המיעוט והוא לא קיבל את הגדלות. כבר ידעת שכל הנוהג, אז פה נשאלת שאלה אם ככה. אנחנו פה מדברים על השערות. למה אתה מדבר איתי בכלל על הגלגלת? מכיוון שמדובר פה על השערות הנובעות מגלגלת, למדנו חוק שכל מה שקורה בשערות זה ההשלכה של מה שקרה בפרצופים הפנימיים. כל מה שסיפרתי לך על גלגלת, עכשיו זה תשליך את כל ההבנה הזאת על בחינת השערות שנובעות מגלגלת. איזה גלגלת? מדובר פה על שערות דקנה, שלא באו מגלגלת אלא ממוח הסתימה, אלא ממה שמוח הסתימה התקלל בגלגלת. כל זה עכשיו אנחנו מספרים לך. אז הגלגלת אומר, כל מה שנוהג בגלגלת עונה גם כן בפומה, זה יתפנה מסערות, שהוא התיקון י"ב, כי הרוח דגלגלת מלובה שם. אז הבנו שהתיקון י"ב הזה, שזה הפה הפנוי מסערות, זה כנגד אגבת ראשי ירחין וראש דגלגלת. וזה שכותב שם, ובגין כך, רוח נפיק לבר, ומדלבשין בין נביא מן איקרי פה השם. אבל בעיה תיקה דעתי כי לא התפרש. כלומר, שבחינת חגת של הרוח הזה, איזה רוח? זה הרוח של נפיק לבר. דהיינו, מי זה נפיק לבר? לבר מאיפה? למה זה צלם שיצא מגלגלת? דיין מבחינת למה זה צלם דנפיק לבר שהוא יוצא מבחינת מהם זה צלם. למה הוא יוצא? מה זה לצאת ממהם זה צלם? לצאת מהחסדים. לצאת מהחסדים זה אומר שמאפשר לו לקבל חוכמה. ועל כן כבר המסך די עליון שולט עליו. מסך די עליון לקבלה מסך די יסוד. הוא יכול להתמעט ממנו, והוא גם שולט עליו לתת לו חוכמה. הנה הם מתלבשים בין נביאי מהם, כלומר שבו נפיק יוצא יוד מהאוויר, וישתער אור, דהיין נשאר אור חוכמה, כמו שכתוב הרב לילד במוחדי אווירה. שוב אני אומר, למה אנחנו לומדים על מוחדי אווירה? אנחנו רוצים ללמוד בכלל על השערות, כי כל מה שקורה בפרצופים, ממנו אנחנו משליחים הבנה על בחינת השערות. אבל בעיה תיקה דעתי כן, לא התפרש. דהיינו, בבחינת הגלגלת העצמה, שהיא למעלה מקרומה, עברנו לעמוד א' תפלמת ב' למעלה מקרומה, כמובן למעלה מהשליטה של קרומה דעבירה. והמסך שבפד העתיק אינו עומד ושולט רק מתחתיו, ועל כן הוא נחשב עוד לבחינת רדלה.
ונקרא עתיקא דעתיקא. הנה בו לא התפרש כי בו אין היוד יוצאת מהאוויר שלו. שישתר מבחינת אור חוכמה, אלא שנשאר תמיד מבחינת אוויר הדחיה, וזה שכתוב לא התפרש. אז ככה גלגלת נחשב כמו עתיק, כי הקרום הזה אווירה לא שולט עליו, שולט ממנו ומטה. וזה שכותב שם בעוד קוף נולחת, ובה התחריץ שאוהבת ענה להתלבשה בעירוך, כמונה היא על הבבים עדי הצילות. שלהם הוא קורא אהבת ענה. שם גם כן מבחינת מם דצלם, דיינו חסדים מחוסים. לכאורה הם למטה ממוח הסתימה, והקרום הדיטרפיה שיש בצמצום בית על מוחה, על מוח הסתימה או על כל ראש דאריך, לכאורה הוציא את אבא ואמא, הוציא את בינה דרך אנפין שעליהם מלבישים פרצוף אבא ואמא, הוציא אותם לחוץ מהראש. אבל הקרום הדיטרפיה לא שולט עליהם, כמו שהקרום הדיטרפיה לא שולט על גלגלת הדאריך, כך הקרום הדיטרפיה שהוא המסך של ערך אנפין לא שולט על אבא ואמא. בואו נראה קצת, זה, למדנו את זה מספר פעמים, בואו נראה למה מתכוון. יש לנו את פרצוף עתיק. בעתיק יש לנו מסך של צמצום בית. קוראים לו קרומה דה אווירה. המסך הזה, ממנו יוצאים אחאפ, זאת אומרת, יש לנו פה גלגלת ועיניים, ואחאפ. על פרינת האוזן, יוצא גלגלת, שם מתחלק לשתיים, בחינת הגר דבינה וזה דבין, שפה יש את הגלגלת, פה יש את המוחה דאווירה, מחותם פה יוצא מוחה סתימה. אלה ג' הראשים של הריחנבין. שמלבישים ראש דה הריחנבין, מלביש על אחת דה עתיק. במוח הסתימה עצמה, היא גם בנויה, ראש דה עריך בנוי גם מגלגלת ועיניים, שם בחינת יחד. יש פה, כמו שפה יש קרומה דאווירה, קרומה דאווירה הזה לא משפיע על גלגלת, על ההשפעה שלו מתחילה מכאן. כי בחינת גלגלת זה גר דבינה, ועל גר דבינה הוא לא משפיע. זה חסדים נחוסים. אז הכוח של השפעה של הקרום הדה אווירה מתחיל מתחת לגלגלת. אותו דבר פה, יש לנו פרצוף שמלביש על המקום הזה שנקרא אבא ואמא. הכוח של המסך הזה של קרומה דה אווירה, קרומה דה התחלפי הוא נקרא פה, פה הוא נקרא קרומה דה אווירה, זה מסך של צמצום בית, הוא לא שולט על אבבים, הוא שולט רק ממקום החזה דה אריך. כל זה חסדים, חפץ חסד, חסדים מחוסים. זה אומר, כמו שקרה פה בקרומה דה התחלפי על ראש דה גלגלת בה אריך, ככה קורה על הפרצוף האבא ואמא שמלביש על מקום חגת דה אריך, שהוא גם חסדים מחוסים.
שהמסך הזה לא משפיע על חסדים מחוסים, מסך לצמצום ב', אלא מהחסדים המגולים, שזה בחינת כמו ממדי צלם, וזה למדי צלם. כי פה כן ישפיע חוכמה. אותו דבר פה, זה בחינת הגלגלתה ממדי צלם. וקומה דבירה הוא למדי צלם. וכמובן שבהמשך נראה פה את הזון, כמו החותם פה, שם כנגד הזון, פה זה יהיה צד ידי צלם. אותו דבר פה זה יהיה צד ידי צלם. זה לא למד, אבל הוא התייחס ליחס בין שני אלה. זה מה שאומר לנו כאן. זה מה שאומר כאן, אני קורא שוב בעמוד א' תף למד ב' בתור א', וזה שכתב בעוד קוף נוחת, ובהיית אחרי צהובת הנה להתלבשה בעירוך. הכוונה היא לאבא ומדי הצילות, שם גם כן, מבחינת ממדי צלם, על מי מדובר? גם אבא ומדי הצילות, הם גם מבחינת ממדי צלם. כנעל בדברי הרב, והם מקבלים גם כן מבחינת הרוח הדחיה, דגלגלת, כמו שהרוח הדחיה, דהיינו, חסדים מחוסים שמקבלים פה בגלגלת, אותו דבר מקבלים אבא ומדי, את האוויר הדחיה הזה. הנמשך לבחינת פומה דתפן מסערות מתלבשים בעירוכה, שמצד התיקונים זה הפה שפנוי מסערות. ונמצאים משום זה גם כן, תמיד בבחינת חסדים מחוסים, כנל בדברי הרב, זה שכותב, והי, התרחיצו אבטנה, להתלבשו בעירוכה. דיינו אבא ואמא אליין, כמבואר. שם נקרא עם חגת, וכאן הוא שייך אותם בשורשם לחגת דאריך, שעליהם מלבישים אבבים, וברוב המקומות לומד על האבות שהם מבחינת חגת זירנפין. אז איך אתה לומד פה שזה אבבים? הוא אומר, לא קשה, זה שורש וזה ענף. השורש של האבות הוא אבבים, וזה מתבטא בזירנפין כחגת. גם זירנפין מחולק לחסדים מחוסים וחסדים מגולים. החגת של זירנפין הוא חסדים מחוסים, כמו הגלגלתה וכמו אבבים. לכן לא קשה שאומר פה שזה אבות. זהו שכתוב, אשר נשבעת לאבותינו. מי זה אבותינו? חגת דאריך. דהיינו שתיקון זה של הפה הפנוי מסערות, תיקון היוד בית, עומד לבחינת המוכין של אבא ואמא אליין, זה הצילות. ועל שמם, נקרא תיקון זה בשם אשר נשמעת לאבותינו. אבל למדנו שיש תיקונים מצד מיכה, ויש תיקונים מצד התורה. תיקונים מצד מיכה נקרא אשר נשבעת לאבותינו. איך התיקון הזה נקרא מצד התורה? וחטאה. תיקון היות בית. וחטאה. חיתוי. כי התורה מדברת מזירנפין ולא מאבבים. ולא מאריכנפין, צריך להגיד. לא. ונודע שזירנפין צריך להערת חוכמה. שבחינה צדית אצלת. ועל כן, למה? כי זה זון, זון זה צדיד אצל, ועל כן, הוא כבר מבחינת הרוח הדנפי, לבר מבחינת מהם, כי הוא מצומצם מבחינת המסר, זה יסוד עליון, ועל כן אינו יכול לקבל מבחינת גר, ממש מהירוח הדחיה, שבפומה דרך אנפין, אלא, אצלו מבחינת רק, לפיכך אין בו עדיין מיתוק שלם, אלא שנמתה כעבון ופשע לחטא, שאינו כל כך קשה, אבל זה לא תיקון שלם. אני אפחת מאשר פשע. פשע זה דינים, זה דחורה, שמקבל את האור כמו בשבירת הכלים. אבל עדיין הוא צריך לתיקון ותרחה. כמו שכתוב,
כמו שכתוב בזוהר, לאין ביישוב הדרוכה דזירנטין. אמנם כלפי אבא ואיבא אילאין, הוא תיקון גמור לגמרי, לא כמו בזירנטין. כמו שבגלגלתא הוא תיקון גמור, לא כמו במוח הסתימה. אמנם, כלפי אבא ואימא אילאין, קראנו, ועל כן במיכל נקרא רק אשר נשבעת לאבותינו. כי זה סובב על אבא ואימא אילאין, שהם נקראים אבותינו. שהם גם כן מבחינת מ"ד צלם. ואינם צריכים להראות חכמה, אבל כן נקרא התיקון רק על שמם. תיקון היו ב' מצד מיכה. ועל דרך שנתבר בזירנפין, שאינו מקבל מבחינת גר מהיפומה. ואותו צריך להראות חכמה, ואין לו. הנה עדיין, הנה על דרך זה, גם אין תיקונים התחתונים. כי מה שקורה בפנימי קורה בשערות. אז זה התיקונים התחתונים משויכים לגלגלתא. שהם מבחינת לבושים וכלים דעה בגלוי, שיצאו לבחינת שערות, למות רמוחה. שהם מבחינת גרד הנקודים, דקומנט הסתכלות עיני, דהיינו זיווג על גרד החוכמה, שגם הם צריכים לאור החוכמה דווקא, ובלי הכיסוי דמם דצלם כלל. אם כך, גם הם, כמו זירנפין, אינם מקבלים מבחינת גר מהאיפום הנתפל עם שערות, ולפיכך. אפילו אחר התיקון ה-י"ב, שהם מבחינת המוחין דהי התיקונים התחתונים, מכל מקום, עשית תיקון, אבל לא נתת שלמות. לכן אפילו אחר התיקון ה-י"ב, שהם מבחינת המוחין דהי תיקונים, התחתונים מכל מקום נחשבים עוד תיקונים אלו מבחינת דווק. ועל כן, אין בהסערות האלו הנמשכים מגלגלתא אלא מבחינת ה' ספירות. שהם חגתנה. כי העודף הוא מדרך אנפין, אינו מספיק בשביל גר שלהם. למה? כי כולו בבחינת חסדים, והם צריכים הארת חוכמה. כי הם צריכים לאור חוכמה ממש. אבל נתתי לך שלמות של חסדים מחוסים, הוא לא נכון. אני יכול להסתדר עם זה, אבל זה לא נותן לי את הטבע שלי, שאני צריך חוכמה. וזו, אני צריכים חוכמה. ועל כן הם נמצאים תמיד בבחינת מן, דהיינו ביקוש, עד שהם ממשיכים לאור החוכמה, כמו שנתבאר בעבד הנקודים, שהוא סוד האלף על מין כנעל. זה תיקון היוד בית. אם כך, מהו תיקון היוד בית? אשר נשבעת לאבותינו. יש בורא מלמעלה, שנגיע לשלמות. עוד לא הגענו, אבל אפשר להסתמך על אותה שלמות שנותנים לנו מלמעלה. ומה תתבטא השלמות? בחסדים המחוסים, שיהיה בנו את הכוח ללכת באמונה גדולה. אמונה גדולה שנקראת מהם לצלם ששומר עלינו במצבים שאין חוכמה, זה שומר לנו כמו טבעת מקיפה, כמו עיבור, כמו שנמצאים ברכב של הבורא, וזה תיקון של חטאה. דומה קצת ליום הכיפורים. זה גם נקרא עולם התשובה. זה המקום שבו עושים תשובה. במקום תיקון י"ב הזה שנקרא הפה, המתוקן מסערות, ובעיקר בדברי תורה, בדברי אמונה, שזה מה שהפה, פנו עם סערות, צריך להפיק. אם ידבר אך לקבל לעצמו, יקלקל את התיקון של הפה הפנוי מסערות. לכן זה נקרא אשר נשבעת לאבותינו. אנחנו מאמינים בשבועה הזאת, בשלמות הזאת, שנשבעת לאבותינו, דהיינו, לאותם בחינות של חסדים מחוסים. מה השבועה? שזה חסדים מחוסים כל זמן התיקון, ואחר כך תהיה לנו ידיעה של חוכמה גם במקום הזה, של גרד החוכמה. ואנחנו מוכנים כל העת לא לקבל הוכחה, לא לקבל הבנה, וללכת למעלה מהדת, בחסדים מחוסים. ואם מוכנים באופן הזה, אז אפשר לתקן. זה התיקון. תיקון י"ג אנחנו נלמד בעזרת השם, שהוא התיקון האחרון, נלמד בעזרת השם בשיעור הבא.
שאלות חזרה, שאלה ראשונה. מה הכוונה שהפה פנוי מסערות מכל הצדדים? שאלה שנייה. מה המושג התירחה שלא נמצאת בפה? וכיצד התיקון עוזר לזה? שאלה שלישית. מאיזה יסוד הם לומדים שיש חוכמה דגלגלת? ואם ישנה, מדוע אין עליה זיווג? שאלה רביעית. מדוע גלגלת נחשב לעתיק דעתיקין? שאלה חמישית. כיצד נקרא התיקון במיכה? וכיצד בתורה? ומדוע ההבדלים הללו? שאלה שש. מדוע זה תיקון גדול מאוד שזירן פן אינו שלם בתיקון היות ב'? דיברנו מזה, אבל צריך לראות. זה תיקון גדול שהוא לא שלם כדי שיהיה ביקוש ממנו על חוכמה. שאלה שביעית. מה עולה לפי תיקון זה המדע שבאמונה? מהי האמונה שמעבר למדע? עד כאן היום, תודה רבה.